ערב טוב לכולם, לכולם, ברוכים הבאים לדוקו טיווי, לשיחה עם היוצרת נורית יעקב סינון, בעקבות הצפייה בסרטה המעולה, האישה מהסינמטק. ערב טוב לנורית. אהלן, איזה כיף. מה שלומך, איזה טוב לראות אותך. האמת שתמיד כיף להיות איתכם. אני חייב להגיד לך שהיום בצפייה, צפיתי בסרט, זה לא פעם שאנחנו מקרינים אותו פה, לא פתאום הייתה לי איזו תובנה שאולי מוזר שלא הייתה לי אותה קודם, אבל בעצם יש פה איזשהו שיר קינה לקולנוע, ואיזושהי הגבלה לכמה קשה לעשות קולנוע בארץ אולי, זה דברים שהיו איתך במהלך העשייה של הסרט הזה? אז האמת שהסרט הזה, בלי שידעתי מראש, אבל זה לא קשור רק לארץ, אבל הסרט הזה מלווה, נדמה לי שדיברנו על זה פעם, מלווה את הפרידה מהפילים. אלה השנים שהקולנוע בעולם בכלל נפרד מה-35 מילימטר, מה-16 מילימטר, מהפורמט הזה, הפיזי של הפילים, ועובר להקרנות הדיגיטליות. וזה באופן כללי מהלך פיזי, מטאפיזי, איך שתרצה להתייחס לזה. ובמובן הזה, הסרט הזה, מעבר לסיפור המקומי, מעבר לסיפור האנושי, מעבר לסיפור המגדרי, מעבר לסיפור הישראלי, באמת מלווה משהו שקשור לקולנוע, ואולי לדור הזה, שאנחנו חלק ממנו, במובן הכי מהותי, למעבר של הסטרימינג, למעבר של איך מפיצים קולנוע, של איך מקרינים קולנוע. וכן, בעיניי יש כאן במובן הזה שיר קינה אולי, או שיר... אולי מישהו אחר יתייחס לזה כשיר התחדשות, אבל כן, יש פה יותר קינה מהתחדשות אולי. בואי תסבירי לאלה שפחות מבינים, מה זאת אומרת פרידה מהפילים, איך מקרינים היום סרטים בקולנוע, זה כבר לא בפילים? אז עד לא, עד תוך כדי השנים שהסרט הזה צולם, הוא צולם, ליוויתי את צפה ואת הצילומים של הסרט הזה ערכו עשור של שנים, ובעצם מאז, כשאנחנו היינו ילדים, אתה ואני, ואני חושבת שמראה אולי כל מי שאיתנו כאן בזום, אז הסרטים צולמו ואחר כך הוקרנו בלמעלה מ-100 שנות קולנוע, ברוב השנים שלו על סרטי צללואיד. קרני האור נלכדו באופן מוחשי ופיזי באיזושהי צורה, פלאי אך פיזי, ואילו היום, אנחנו, כל השיטה הפכה להיות אחרת, ובוודאי הדבר הזה תפס תאוצה עוד יותר דרמטית בשנתיים האחרונות של הקורונה, אבל כבר קודם לכן, בעשור האחרון, יש מעבר, כל הסטרימינג, כל השיטה של הענן, כל האינטרנט, כל הרשתות החברתיות, כל הדבר הזה שינה גם את הדרך, כל הדיגיטציה, גם את הדרך שבה אנחנו מצלמים סרטים, וגם את הדרך שבה אנחנו צופים בסרטים, כל הטלפונים הסלולריים, כל האינטרנט, הדרכים הדיגיטליות משנות בסופו של דבר גם את הדרכים התרבותיות, אמנם ביסוד הדברים כולנו מספרי סיפורים, צורכי סיפורים, כלומר יש את הדברים האלה שלא השתנו, מדורת השבט, האימא שמספרת סיפור לילד לפני השינה, כלומר יש את החוויות היסודיות, הפסיכולוגיות, האנושיות, שהן לא משתנות. אבל כן יש משמעות לטכנולוגיה המשתנה, שמשנה גם את התרבות שלנו. מהפכת הדפוס שינתה את העולם ואת חוויית העולם שלנו, וגם השינוי שהפילים משנה את מקומו לטובת הדיגיטל, משנה משהו, והסרט הזה הוא בדיוק בשנים שבהם הקולנוע משנה את פניו במובן הדיגיטלי, ולכן אחר כך גם במובן התרבותי. כן, זה משהו מן הסתם שלא ידעת אותו, שהולך לקרות בזמן העשייה של הסרט, אבל זה באמת מוביל אותי לשאלה הבאה שלך, שלי, סליחה, הסרט הוא די טרגי, זאת אומרת, צפה ממכשול למכשול מדלגת בתוך הסרט, ומנסה להתמודד עם המכשולים גם מבפנים מהמשפחה ומבחוץ, אחד המכשולים העיקריים שמוצג כבר בתחילת הסרט זה הכובד של הפילים והדרך שהקושי להביא בעצם את הסרטים ממדינות ערב, כל מה שקשור בכך, אבל אולי אפשר לפתוח את הסינמטק מחדש, כי נפטרנו מהקושי הזה לפי מה שאת אומרת.
הקושי לא היה טכנולוגי או טכני, הקושי היה פוליטי, משום שבכל העולם, גם כשהסרטים היו פיזיים ובפילים, אז סינמטקים בכל העולם שטרחו להביא סרטים לא מקומיים רק, ולא תעשייה מקומית, ולהקרין סרטים ממדינות אחרות, כפי שסינמטקים נוהגים, אז הרי שהם נהגו לשלוח את סרטי ה-35 מילימטר של פילים בפדקס, ממדינה למדינה, ולשלם את זה בעברות בנקאיות. ואילו ספה שביקשה להביא, בשונה מקולנועים מסחריים, לא רק סרטים אמריקאים או סרטים ישראלים, לקהל הערבי שמבקש לצפות בסרטים בשפה הערבית, בין אם זה סרטים מסחריים ממצרים, בין אם זה סרטים, מה שנקרא, סוגה עילית, איכותיים, מאיראן או ממקומות אחרים, לא יכלה לקבל, למשל ממצרים, שהיא התעשייה המקבילה להוליווד האמריקאית או לבוליווד ההודית, של התעשיות הגדולות של שיטת האולפנים בעולם, הרי שמצרים היא התעשייה הקולנועית השלישית בגודלה בעולם, שגם עובדת בשיטת האולפנים, והיא ביקשה להביא לקהל שלה שמעריץ את הסרטים המצריים עם הכוכבים המצריים, לצפות בהם לפני, שוב, אנחנו מדברים לפני האינטרנט, לפני הסטרימינג, לפני שאפשר היה לצפות בהם כמו היום, ומצרים למרות הסכם השלום עם ישראל, במידה רבה יש חרם תרבותי של האליטה המצרית האקדמית והתרבותית על ישראל, ולכן הם סרבו לשלוח לה אפילו שהיא ערבייה, בגלל שערביי ישראל בעלי תעודות הזהות הכחולות נחשבים לבוגדים במרבית העולם הערבי, וכן על ידי האליטה הערבית המצרית שמחרימה למעשה את ישראל, לרבות ערביי ישראל נושאי תעודת הזהות הכחולה, ולכן הם סרבו לעבוד איתה בצורה פורמלית של פדקס ועברות בנקאיות, ומי שראה את הסרט יכול לראות שהסוכן היחיד שהסכים לעבוד איתה הוא סוכן ירדני, אבל לא בשיטות פורמליות של העברות פורמליות, ונאלצה לנסוע באופן פיזי עם מזוודות לירדן ולסחוב בידיה גלגלים של 35 מילימטר ולשלם לו במזומן. והסיבה היא לא טכנית, אלא היא פוליטית לחלוטין. מעניין, מרתק, תודה. תגידי, בהקשר הזה, יכול להיות שכל הסכמי השלום החדשים שלנו עם המפרציות יכול לשנות את התמונה? זה משהו שדיברת עם ספה לגביו, יכול להיות שדרכם עכשיו אפשר להביא סרטים באיזשהו ליין דרך האינטרנט, לא צריך לנסוע כל פעם עם מזוודות, מה את אומרת? עד עכשיו דיברתי עובדות, מעכשיו אני מדברת מחשבות וספקולציות, אין לי דעות ודאיות בעניין, אבל כן, למיטב הבנתי, והנושא הזה מעניין אותי, כן, בוודאי שכן, וזה מדובר כבר וגם פורסם בערוצים פורמליים יותר ופחות, בוודאי. המפרצים, מדינות המפרץ, בשונה ממדינות המזרח התיכון או המדינות היותר פוליטיות בהיבטים האלה, לחלוטין שוברות את החרם הערבי שמתקשר יותר להיבטים שמבקשים לקשור את יחסים עם ישראל לטוב ולרע עם הסכסוך הפלסטיני, והן בהחלט מבקשות לייצר קשרי מסחר ותרבות עם ישראל, ובהיבט הזה יש מי שיראה את זה לטובה, יש מי שיראה את זה לא לטובה, כן, יש כאן שבירת הקשר הגורדי של הקשר של מדינות ערב עם ישראל בהיבט הזה של הסכסוך. תודה. טוב, בואי נחזור קצת לדבר על העשייה של הסרט הזה להתחלה, איך התגלגל רעיון לסרט המנורא המיוחד הזה? זאת אומרת ששמעתי על מספר נשים בגליל, בעיקר שעוסקות בתרבות ובסוגיות אחרות, נשים מיוחדות, אמיצות, לא יודעת אם פמיניסטיות בעיני עצמן, או עם מודעות פורמלית פמיניסטית, אבל שמבקשות באמת לפעול על אף הנקודות המוצא, שבהן הן מגיעות, ובעיקר עניינה אותי ספה בגלל שהיא מגיעה מהעולם שבעצם אני במידה רבה קשורה עליו, ושמעתי, בזמנו התחילה את הסינמטק עם עוד בחור, שבהמשך פרש, ופשוט התקשרתי לה וביקשתי לבוא, היא לא כל כך הבינה מה אני רוצה בהתחלה,
אם אתם זוכרים, יש את הפסטיבל הראשון עם, עם היין, שהיא לא כל כך הבינה, שהיא לא שמחה שהציבו בכניסה לאולם. זה היה היום הצילום הראשון שהגעתי אליו במצלמה ביתית, עוד לפני שבכלל היה לי תקציב, או בכלל, זה היה הטסט שבאתי לבחון את המקום, עם הבכי בשירותים. זה ממש הייתה מצלמת דיווי, אם אתה זוכר. קלטות קטנות כאלה, מצלמה שהייתה לי לצילום כזה, הום וידאו של הילדים. זה היה יום הצילום הראשון, משם, בזה עשיתי טריילר שגייסתי איתו את הכסף הראשון. פגשתי אישה מאוד מאוד מיוחדת, עם סינמטק מלא, מפה לפה, מלא אנשים, עם סרט שהוא, אני חושבת שזו הייתה פעם הראשונה, אם אני לא טועה, של סרט שהוקרן בישראל מאיראן. איראן נחשבת בשונה ממצרים לסרטים, לסוגה עילית כזה, כמו אירופה מול ארצות הברית. ארט-האוס כזה, לא הבנתי מילה, אבל הוא היה מאוד יפה. וזה היה מדהים לראות את זה. לראות אישה עם כיסוי ראש, אני גם אישה דתייה, יהודיה דתייה, אני לא הולכת עם כיסוי ראש, אבל לגמרי הבנתי את את הפשן שלה, להביא תרבות לחברה שאליה היא משתייכת, והחלטתי שאני הולכת על זה. ולמה היא בעצם רוצה לקחת חלק, זאת אומרת, למה את רוצה לעשות את הסרט, אנחנו מבינים איך התאהבת, אבל למה מהצד שלה היא רוצה לעשות סרט, וגם איך מנהלים מערכת יחסים כזאת בת עשור, כדי בסוף להגיע לתוצאה עם אישה שהיא לא בדיוק מאותו רקע, שהיא ממקום אחר, מתרבות אחרת, איך כל המערכת יחסים הזאת מתנהלת? לקח זמן לבנות אמון, לקח זמן עד שהיא, בהתחלה היא לא הבינה מי אני ומה אני רוצה ומה זה השטויות האלה. היא חשבה בהתחלה שאולי זה יעזור, שזה יעשה איזה, היא חשבה שזה יהיה תהליך קצר ואולי זה יעשה איזשהו פרומושן לסינמטק. היא הבינה שזה לא קצר. לקח לא מעט זמן, אולי אפילו שנים עד שנוצר אמון. היא לא פה עכשיו, וכשהיא נמצאת זה יותר מצחיק, אבל היא ייבשה אותי לא מעט, היו לא מעט ימי צילום שהגעתי ולפעמים חיכיתי לשעות, שקבענו והיא כן הייתה ולא הייתה והסתדר ולא הסתדר. אבל אני חייבת לומר שלאורך השנים נוצרה חברות ונוצר אמון גדול. שבוע שעבר הייתי בנצרת, בלי קשר אליה, באיזשהו הקשר אחר, כמובן שנפגשנו, ומשלוח המנות של שהכנתי לפורים הקרוב, כמובן זה הבאתי בקלאות קשרות ומעולות מנצרת, אז ידידיי משפחתי יזכו לממתקים קשרים ומעולים מנצרת, ובאמת זה הפכה להיות גם אחרי הסרט, אנחנו בקשרים מאוד מאוד טובים עד היום, אנחנו מלוות אחת את השנייה בשמחות וברגעים יותר מורכבים ברמה האישית והמקצועית. ועברו כבר הרבה שנים גם מאז שהסרט יצא לאור. אז באמת היה תהליך מאוד מאוד ארוך שהתחיל באמת בתהליך איטי וסיזיפי של בניית אמון. אבל היום אנחנו ממש לחלוטין הפכנו ל... גם אנחנו ברמה שלה ושלי, וגם בני משפחתנו הם יחסים מאוד מאוד קרובים. זהו. בוא נדבר על הרעיון שיצאתי איתו לדרך בעצם, כל כך הרבה נקודות מפנה בסרט הזה, כל כך הרבה דברים קורים לה, ממש מבחינה קולנועית לא היה אפשר לבקש יותר מבחינת התסריט. האם את צפית זה חלק מהדברים האלה, ידעת שהסינמטק הזה, ייסגר באיזשהו שלב, שיעקרו את המקרנה בצורה כל כך, בסצנה כל כך דרמטית, עם מה את יוצאת לדרך ואיך זה מתגלגל? ממש לא, אני... התכנון היה, קודם כל, במקור, השאיפה הייתה לנסוע למצרים ולהצליח לגרום, ולהצליח למצוא שם סוכן שיסכים לעבוד איתה, זה היה החלום הראשון. עד עכשיו אני מאוד מצטערת שזה לא קרה, עוד לא הגעתי למצרים, זה די תקלה. רק הגענו לירדן, זה גם הייתה חוויה מעניינת, אבל אני רציתי מצרים. אז נצטרך למצוא סרט אחר ולגלי מצרים, רמי, בוא נחשוב על משהו. אני רוצה להגיע לגנזה הקהירית, טובה.
זה, ואחר כך היה, הייתה מחשב, היא התכננה לבנות סינמטק חדש, צילמנו כבר את התוכניות, את התחלת הבנייה, המוות הטרגי של האחי הגדול, שינה את התוכניות האלה, הוא היה חלק מהמהלך הזה של, של הסינמטק החדש, שבסופו שבר לא יצא לפועל, אני תכננתי שסוף הסרט יהיה הפתיחה של הסינמטק החדש הרבה זמן, שבסופו שבר לא יצא לפועל שוב, בנסיבות טרגיות שאי אפשר היה לצפות, אני ממש לא צפיתי את הסגירה של הסינמטק, גם היא לא, אני יודע שזה היה יום בלתי צפוי וטרגי עד אימה, ממש רגע שבו יצאתי מהפוזיציה שלי כבימאית לא מתערבת, וממש זה היה יום טרגי, כמעט בלתי ניתן להכלה ברמה הרגשית. גם בעריכה, לקח לי זמן עד שהצלחתי לשבת בחדר העריכה ולצפות בחומרים. זה ממש היה יום קשה. ויש תמיד איזה מין, גם בסרט הקודם שאתה מכיר, שנקרא ברית, אנשים אלוהים ומה שביניהם, שהוא כביכול שונה לחלוטין, אני מאוד דתיות בשבוע שבין הלידה והברית, הייתה לי איזושהי החלטה שיש שם, אני נעשה ספוילר לצופים שלא ראו עדיין, יש שם, אני מלווה אמהות דתיות בשבוע שבין הלידה והברית, וזה סרט על אמהות במידה רבה, כמובן שבסרט על אמהות אני מלווה גם מישהי שהיא עקרה, ויש שם איזשהו נרטיב שאין בו happy end, ואנחנו רגילים כצופי קולנוע מערביים שהוליווד הלעיתה אותנו שחייב להיות happy end, שלמרות שאנחנו בחיים יודעים שלפעמים החיים אין בהם happy end, אנחנו בקולנוע, כצרכני קולנוע, לא יכולים כמעט לשאת אפשרות שאין בה happy end. מלא בחיים, אבל בסרט. והבחירה כיוצרת, כבימאית, לעשות סרט שאין בו happy end, היא כמעט חתרנית, היא לא כמעט חתרנית, היא חתרנית עד אימה. והיא בלתי נסבלת להרבה מאוד צופים. למרות שבחיים זה ככה. והיא בחירה קשה. ויש לה מחירים, מחירים ביכולת של הקהל לשאת את זה. ובאמת אי אפשר, כמעט אי אפשר להכיל את זה. ועכשיו זאת בחירה שסיפורית, הרי הסרט איננו החיים עצמם. הסרט זה סוג של בחירה, איפה להתחיל את הסיפור, איפה לסיים את הסיפור, איך לספר את הסיפור, הרי כבר הדלפתי לכם שהיום הצילום הראשון בסרט הוא באמצע הסיפור. הרי אין פה באמת איזה אמת. למרות שיש פה אמת מוחלטת, בגלל שמה היא האמת? האמת היא מה? כשיש חיים שלמים ואנחנו מספרים אותם ב-52 דקות. ולכן האמת הופכת להיות אמת במובנים אחרים. אז הבחירה להביא את הרגע המאוד מאוד קשה הזה. היא אמת, משום שספה מצד אחד הצליחה לשנות את העולם לחלוטין, כי היא יסדה את הסינמטק הראשון והיחיד בחברה הערבית בישראל, ושינתה את התודעה ואת ההבנה שהדבר הזה ראוי שהוא יהיה בעולם, ובמובן הזה היא שינתה את העולם, וגם הקיום של 10 שנים שהוא היה קיים, גם אם הוא לא קיים anymore, או לא קיים שוב כפי שהוא היה קיים בזמן ההוא, הוא לא מוחק את הקיום שהוא היה קיים 10 שנים. הוא לא מוחק את אלפי השעות, את אלפי הסרטים, את אלפי הילדים שהיו שם, את אלפי המבוגרים שהיו שם, את כל מה שהוא פעל בעולם כפי שהוא פעל. כמטאפורה למה שכולנו פועלים בעולם כשאנחנו פועלים, הרי כולנו פועלים בעולם ואחר כך אנחנו מחדים לי להתקיים, זה לא אומר שכל מה שפעלנו בעולם איננו קיים, איננו התקיים, איננו בעל משמעות. אנחנו יכולים ללכת עם המטאפורה הזאת עד אינסוף. אז זה שאנחנו אומרים שהסינמטק נגמר, האם זה אומר שאם מתנו זה אומר שלא חיינו, וכולי וכולי. אפשר ללכת עם זה עד הקצה. רציתי לשאול אותך, בעצם שתכן
באות מחברה מסורתית, אבל איכשהו נראה שהמצב שלך הרבה יותר טוב מהמצב שלה מבחינת המעמד שלך כאישה. ואני רוצה לשאול אותך, דיברתם על זה, ולמה בעצם נשים ערביות, מוסלמיות, נכשלות במקום שאת וחברותייך מצליחות יותר? עד כמה שאתם מצליחות, תגידי לי את. במאבק הפמיניסטי. אני לא יודעת איך להגיב בלי לומר לך שאתה גבר לבן פריבילג ש... תגידי. השאלה הזאת אינה לגיטימית. היא לא לגיטימית? היא שאלה שנקודת המוצא שלה, נקודת המוצא שלה נשאלת ממקום שהוא עיוור. אני מנסה להגיד את זה הכי עדין שלא מצליח לי. תסבירי למה, אבל. הייתי שמחה למחוק את הקטע הקודם ולהגיד אותו שוב. תגידי, הכל מוקלט, אל תגיד. זהו, רמי. טוב, אני אגיד את זה שוב. אני אתחיל אחרת. רמי, אני אוהבת אותך. תראה, יש אשליה לחברות ליברליות, למגזרים ליברליים, כשהם צופים בחברות פחות, או במגזרים, או בחברות שמרניות יותר מהמקום שבהם הן נמצאות, שיש אצלם איזשהו אור, או איזשהו חופש, שלכאורה במקומות אחרים, קיים אחר, קיים פחות. נגיד, אתה חילוני ואני דתייה. ואתה גבר ואני אישה. ולפעמים יכולה להיות איזושהי אשליה, בוא נעזוב שנייה ערבים ויהודים, כדי שלא ניפול, ובוא נעזוב, בעיקר בגלל ששנינו יהודים, אז בוא לא נדבר רגע על יהודים וערבים שלא נמצאים פה בדיון, בסדר? נדבר כאילו בתוך, בינינו. בוא נלך רגע דתיים וחילונים, שזה אתה ואני, ויותר קל כאילו בשיחה, בסדר? זוכר, בוא נלך רגע על סרט אחר, בסדר? נגיד הסרט של ברית שאתה מכיר, ויותר קל לשיחה. בסרט הזה יש, אם אתה זוכר, סצנה של זוג דתי, שהגבר רוצה, חשוב לו להיות המוהל בעצמו, שמעל את בנו, כי בעצם החיוב הוא על האבא, ורק אם האבא לא יכול לעשות, אז הוא ממנה שליח במקומו. אבל לכתחילה את האבא צריך להיות המוהל. מה לעשות? שלא כל האבות יודעים להיות מוהלים, אז הם ממנים שליח. והאמא בא לה להשתגע, כאילו... כי היא באה לה שהברית תצא בסדר, נכון? זוכרת את הסצנה הזאת? והרבה פעמים קהל חילוני שצופה בסצנה הזאת, הוא אומר, מה זה? ואיך הוא עושה את זה? ואיך היא נותנת לו? ומה זה הדבר הזה? ואיך זה יכול להיות? זה היום ונורא. ואני לפעמים אומרת לקהל חילוני כזה שאומר, מה זה הדבר הזה של הזוגיות האיומה הזאת, שהוא אומר לה מה הוא יעשה ואיך הוא יהיה המוהל, ששמעתי שיש גם איזה זוג או שניים חילוני, שגם שמה לפעמים הגבר, כאילו שיש גם ריבים אצל חילונים, ואפילו לפעמים גירושים, או כל מיני דברים, כאילו שזוגיות פנים רבות לה, ואהבה פנים רבות לה, וכאילו רבת מה? כאילו, בואו. ויש לפעמים, בגלל שהשיח או השפה היא אחרת, או הקודים הם אחרים, או נקודות המוצא... עכשיו, בוא, אתה מכיר אותי, זה לא שאני טוענת שמעמד האישה בעולם הדתי הוא איזה משהו שאני... אתה מכיר אותי, אני פמיניסטית דתייה, שחושבת שדברים צריכים להשתנות, טטטטטם. אני רק טוענת שלפעמים, דווקא בעולם הדתי, המחיצה היא גלויה. ודווקא לפעמים בעולם הכללי, שאני גם שייכת אליו, אני גם חוזרת עכשיו מהעבודה, לפעמים תקרות הזכוכית הן שקופות, והמחיצות הן
ברורות. לפעמים דווקא את המחיצות הברורות, ניכר יותר איך מה צריך לעשות איתם, לעומת תקרות הזכוכית השקופות. ולפעמים קל יותר לי... לפעמים קל יותר ליפול למקום של התנסות כנגד המקומות הגלויים בחברות המסורתיות, לעומת השכר השקוף, השונה של נשים וגברים. אבל בסרט עצמו... האם מעמד האישה בחברות שמרניות קשה? כן. האם מעמד האישה בחברה המערבית בישראל 2022 גם קשה? כן. האם כמות השרות בישראל גם קשה? כן. האם שכר הנשים בישראל קטן משכר הגברים בישראל? כן. האם יש מקום לתקן את מעמד הנשים בישראל בחברה ובמגזר אליו אתה משתייך? כן. נכון, נכון, בסדר, אבל אנחנו התכנסנו פה לדבר על, בעצם על המסע של ספה בסרט, ועל היוצרת שעשתה את הסרט, ולכן ההשוואה בין העולמות האלה היא במקומה. האם הסיבה ש... לא לדבר עליי או על מעל העולם שאני בא ממנו. האם הסיבה שלספה קשה להתנהל בעולם היא דווקא בגלל החברה השמרנית אליה היא משתייכת, או בגלל מקומן של נשים בתעשיית הקולנוע? כן. זו השאלה. לדעתי? זאת אומרת, זה מופיע בסרט, זה רואים שבסצינה שהם שוחקים לחג הקורבן, מתייחסים אליה... האם אני בכובעי כאחת מיוצרות, כאחת ממייסדות פורום הקולנועניות בישראל, האם אני כיוצרת קולנוע קשה לי יותר בגלל שאני דתייה או בגלל שאני אישה לעשות סרטים? כן. אישה. מה, לא הבנתי? האם יותר קשה לי לעשות סרטים בישראל בגלל שאני אישה או בגלל שאני דתייה? נו, אני שואל. אישה. אישה? יותר קשה לי לעשות סרטים בישראל בגלל שאני אישה, או יותר קשה לי לעשות סרטים בישראל בגלל שאני דתייה? אישה. כן. אוקיי, לא, בסדר גמור. בסדר גמור. כאילו, מבחינת נתונים, אחוזי קבלת כספים, תתתי תתתם. סבבה? כן, סבבה. מי שרוצה גם להתערב בדיון שלנו ולשאול שאלות בתיבת הצ'אט, מוזמן כמובן... לא ברור, עכשיו, התשובה שלי לא הייתה אישית, אלא עקרונית, כן? לא, הכל בסדר, אני שמח ש... אני הייתי מבקשת להתערב. בבקשה, מי? מי מדברת? אז זאת מרים. כן. מרים. כן, מרים. הוויכוח הזה שהתעורר ביניכם, הוא ראוי כמובן. זה לא ויכוח, זה דיון של אהבה, אנחנו... כן, אבל לא, זה לא, חס חלילה, לא חשבתי שזה משהו אישי לא נעים. אבל זה בכלל, זה נושא שהוא בחיינו ביום יום היום, והוא בכלל לא עלה בדעתי כאשר צפיתי בסרט. גם בדעתי. צפיתי בסרט וראיתי אישה מדהימה שהצליחה בחול, גם אם בסוף המפעל הזה נסגר, ואני, ונורית, אני תודות לך, הבנתי למה, בגלל שאני מוכרחה לומר שבגילי אני על סף העשור התשיעי לחיי, לא ידעתי מה זה סטרימינג ומה זה, וכל העניין הטכני של הבאת סרטים למקרן או למסך. אז אני מבינה שיש כאן פשוט משהו בהתפתחות הטכנולוגיה שגרם לזה שהיה צריך לסגור את הסינמטק, ואולי גם העניין שחדלו לתמוך, שבאותה שנה היא כבר לא קיבלה יותר תמיכה כספית, וזה דבר שמאוד לא רצוי ולא חייב היה להיות. אני מניחה שאפשר היה להמשיך להפעיל את הסינמטק פשוט בטכנולוגיה החדשה. אבל מה שבעיניי בעיקר היה לצד הדמות המדהימה הזו, האישה המדהימה הזו, בכלל הסרט איכשהו נפתח עם הרכיבה על הסוס, וזה כל כך יפה, והיחסים בין הסוס ובינה, החיזור של הסוס אחריה, והוא נהדר הסוס הזה, הוא כל כך יפה. זה דבר אחד. אבל גם הדברים הקטנים ש...
ככה, כאילו דרך אגב, ובאמת דרך אגב, יצאו בתוך הסרט הזה. המעמד בשתי התעופה, כשהיא אומרת, אני מקווה שלא יפשיטו אותך בני, ההיבטים הקשים לאוכלוסייה הערבית והלא ראויים, הלא ראויים שהתפתחו אצלנו בארץ. אבל זה צד בסרט שגם מאוד מאוד חשוב שנראה את היומיום הפשוט הזה, שכאילו רגיל וכאילו עוברים לסדר היום, אבל הוא כל כך כל כך מרכזי בחיים של האוכלוסייה הערבית. והסרט הוא כל כך יפה, ואני כל כך מקווה שיהיה לה שוב, תהיה לה שוב אפשרות לפתוח סינמטק בנצרת, והיא אישה מדהימה, היא נותנת המון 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 השראה. תודה, תודה מריאם. יש עוד שאלה בסוף או ש... רגע, מריאם, מריאם, מאיפה את? אני ירושלמית. ובוגרת משרד החוץ. כלומר... קודם כל, אני מאחלת לך בריאות ואריכות ימים, וטוב, ותודה רבה. תודה, כל זמן שאני צלולה. אמן. תודה. תגידי, אם הסרט פגש קהל בחברה הערבית? כן. ספרי לנו. גם הקרנות שאני הייתי בהן שהיו מיוחדות, חלקן היו קשות, הייתה קרנה אחת מאוד מאוד עוצמתית באבו גוש, של נשים, כמעט רק נשים יהודיות וערביות ביחד, ואנשים בעיקר הערביות כמעט לא יכלו להכיל את הסרט, הם בחו והיה להם נורא נורא קשה. אני חושבת, מין הזדהות כזאת מאוד עוצמתית, לאו דווקא נשים שכמובן אף אחד מהם לא באמת עושה את אותו דבר, אבל מין הזדהות מאוד מאוד חזקה עם האתגרים הקשים. ממש הייתה מין הקרנה מאוד מאוד עוצמתית. ספה עושה הרבה הקרנות של עצמה, בלעדיי, עם הסרט. אני לא תמיד מספרת על זה, אבל היא גם אומרת שהיא ככה מסתובבת עם זה, לפעמים בלעדיי. היו לי כמה הקרנות, הסרט הסתובב הרבה בחול, בכל מיני פסטיבלים, בדרך כלל בלעדיי, לפעמים איתי. הוא זכה קצת גם בפרסים. הפעם האחרונה שהייתי איתו בחול הייתה לפני הקורונה ביוון, הייתה הקרנה מדליקה, הייתי עם הבת שלי איך קוראים לזה, לזיתים ביוון? תן לי את השם של הזיתים היווניים. נו, אתה יודע. קלמרי? כן, לא, קלמרי זה לא זיתים, נו. אז זה לא זיתים, אבל משהו כזה. קלמטה, משהו כזה. קלמטה, נכון? קלמרי זה דג. קלמרי, כן. בקיצור, היינו שם. קלמטה. היה מגניב. המון מוזיקה חיה. והייתה הקרנה מאוד מאוד מיוחדת שם. וזה כיף, בגלל שבאמת הסרט הזה, אתה יודע, כמו כדרכם של... זה מה שכיף בקולנוע. שקולנוע יכול לחצות תרבויות, כלומר, זה לא משנה בדיוק שזה סיפור מאוד מאוד מקומי וספציפי, של אישה ספציפית. בסוף, סיפור טוב, קולנוע טוב, יכול לחצות קהלים, ובסוף אנשים מזדהים עם חלום של אישה אחת שכנגד כל הסיכויים מבקשת לעשות איזה משהו. אז כן, היה קהל ערבי וקהל יווני וקהל בעולם כל מיני. יש צופה נוספת בשם הילה שרוצה לשאול אותך שאלה בקולה, בבקשה. הסרט מדהים, האישה מדהימה, האם יש לך מושג מה קרה אחרי כן? כן, אני בשבוע שעבר פגשתי את צפה בנצרת, היום בוקר דיברתי איתה, יש לי מושג על הכל. קודם כל שהין מתחתן עוד מעט. לא למד, הוא למד, לא למד.
אני אומר לכם שספה הייתה אמורה לבוא הערב, אבל הם כרגע במדידות של סמלת הקלה. אז לכן היא הבריזה לנו. אז זה נסיבות טובות. אז יש לנו בשורות טובות. ספה, היו שנים קשות אחר כך. הייתה באמת מכה כואבת, אבל היא מתוששת ושהיא מתחתן. והיא חזרה לעשות הקרנות של סרטים. אין לה לוקיישן שלה, אין סינימטק. אבל היא כן עושה עכשיו הקרנות של סרטים, לא רק של הסרט הזה, אלא הקרנות של סרטים גם ישראלים בעברית וגם ערביים, כמו שהתחילה, כאילו סינמה פרדיסו כזה, בבתי ספר ובמתנסים, כל המקומות, לא בלוקיישן שלה עדיין, אבל היא כן חולמת לחזור שיהיה למקום שלה, והיא כן חולמת שיהיה לה, לחזור לעשות פסטיבל, ושבוע שעבר ישבנו על כנפה. אני אדליף לכם סוד אדיר. מי כאן אוהב כנפה? רמי, אתה אוכל כנפה? אוקיי. אז יש מקום אחד בנצרת שהם לא מאמינים, אבל הם מכירים אותי כבר 10 שנים, וכשאני נכנסת הם עושים את תחת מחאה, אבל הם עושים את זה. כשאני נכנסת לשם, הם נכנסים למטבח והם מכינים לי כנפה בלי סוכר. והם נכנסים למטבח והם מכינים לי כנפה בלי לשים עליו את כל הסוכר הזה, אלא רק את הגבינה עם הכדאיף, בלי סוכר, ואני אוכלת את זה מלוח. וישבנו על כנפה, אני את הכנפה שלי בלי סוכר תחת מחאה של בעל הבית, ספה את הכנפה הרגיל, ויש לה הרבה תוכניות והרבה מרץ, והיא תחזור בגדול. יאללה, איזה כיף לשמוע. זה הזמן להודות לכל מי שכבר תמך ביוצרת נורית יעקב סינון ובמיזם בעקבות ההקרנה. מי שטרם עשה זאת, אני מצרף פה לינק בתיבת הצ'אט. כל אחת מכן וכל אחד, כפי איכותו וכפי רצונו. אנא, עזרו לנו להמשיך להביא לכם את התוכן הכי מעניין למסך. ולפני שאנחנו נשמע כמה דברי סיכום מנורית, נורית, יש איזה משהו ששכחתי לשאול אותך, שאת רוצה עוד לספר לפני שאנחנו מתכנסים לקראת הסוף? אני רוצה לספר לכם שבשבוע הבא יש שני דברים אחרים שאני עושה עכשיו, הם אולי יעניין אתכם. ביום שלישי הבא יש נעילה של תערוכה קבוצתית שאני חלק ממנה, שמציגה בגלריה העירונית ברחובות, וביום שלישי הבא יהיה אירוע נעילה של התערוכה. רמי, אתה מכיר חלק מזה, זה חלק מהתערוכה, יש שם עבודה שלי מהתערוכה של הממזרים, וחלק מתערוכה אחרת שלי של הסופרג'יסטיות העבריות. אז אם זה מעניין אתכם, תיכנסו לראות את התערוכה שמתקיימת עכשיו, שנקראת קול קורט בגלריה העירונית ברחובות, שבוע הבא נעילה. ויש טלוויזיה שאני מביימת בשנה האחרונה, של סדרה בכאן 11, שנקראת שאלה תשובה. אנחנו מועמדים עכשיו בטקס פרסי הגמר של הטלוויזיה, איך קוראים לזה, של האקדמיה. חמישי הבא זה מכריזים מי עלינו לגמר, שבוע הבא מכריזים על הזוכים, אבל הכל נמצא בכאן 11. רמי, אתה חבר אקדמיה, תצביע לנו. לא, אני לא חבר אקדמיה. אז תהיה חבר אקדמיה, תצביע לנו. אבל בכל מקרה, הכל נמצא בכאן 11 חינם ביוטיוב שלהם ובאפליקציה, שאלה תשובה, אתם מוזמנים לצפות, 40 פרקים, זהו. תודה. עוד שאלה שנייה. ותבואו לרמי, תיכנסו לרמי, לכל הסרטים שלו. בבקשה, ים, כן. איזה כיף, איזה משך. שלום. שלום. כן. שלום, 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 כן, אני פה עם בעוד קליטה, אז לא נכנס כמעט חלה, אבל גם ממש להגיד שאני ובן הזוג שלי צפינו אתמול בסרט ומאוד... מאיפה אתם? מדרשת בן גוריון, מהדרום. וואלה, זה מגניב. כן, והוא מקמעין, שזה בכלל חור. אז השאלה שלי דווקא, אני מקווה שלא פספסתי בהתחלה, דווקא בכיוון אחר של הזהות הפוליטית, ש... מה שיפה בסרטים שהיא בחרה להקרין, זה באמת סרטים גם של דוקו, ולא רק סרטים רומנטיים.
אבל בכללי, העולם הזה של הקולנוע זה עולם שמדבר על זהות, וכאן אנחנו מגיעים לאוכלוסייה שלא כל כך מדובר בסרט, אבל הקונפליקט הזה שבעצם אין מקום לביטוי הזהותי של ערבים ישראלים, שחלקם מגדירים את עצמם כפלסטינאים, אני מניחה, ורציתי לשאול גם איך, האם חווית גם את מדינת ישראל כבסוף משרד התרבות ואת המפגש הפוליטי דווקא עם זה שאוכלוסייה שלמה אין לה מקום להתבטא בפן הפוליטי-תרבותי. זה מה שסקרן אותי. תודה. תראי, לספה יש הגדרה מאוד מעניינת בסרט. דיברנו זה טיפה קודם, היית בתחילת הזום? לא. ממש בהתחלה. רמי שולח את הלינק לזום. לספה יש הגדרה בסרט, היא אומרת שאנחנו כמו הסנדוויץ'. היהודים לא מקבלים אותנו והערבים לא מקבלים אותנו. זוכרת? כי דיברנו על זה שבעצם המצרים לא מוכנים לשלוח לה את הסרטים ב-30, כאילו בפדקס, בגלל שיש חרם תרבותי. כלומר, ערביי ישראל, בעיני הערבים הם בוגדים. ובעיני היהודים הם כאילו אזרחים לא שווי זכויות ב-100%. כן. מה שאת מדברת עליו, הזהות המורכבת של האמא, של זהות ישראלית או זהות פלסטינית, זה באמת איזשהו מנעד שקיים בתוך הערבים בישראל, של באמת זהות מורכבת, שחלקם מגדירים את עצמם ערביי ישראל, חלקם מגדירים את עצמם עם זהות פלסטינית, חלקם עם זהות יותר מורכבת, כאילו יש שם איזשהו רצף בציר הזה. ספה, אני לא רוצה לדבר בשמה איך היא מגדירה את עצמה, כי זה גם לא תמיד אותה תשובה, אני לא אדבר בשמה, הייתה אמורה להיות פה, אבל אז אני לא אשים מילים בפיה בדבר הזה. את מציפה פה בעיה שאגב היא הולכת ומחריפה עם השנים, כלומר, אני צילמתי את הסרט לאורך 10 שנים, עברו כבר כמה שנים מאז שהסרט יצא לאוויר העולם, לאורך ה-15 שנה האחרונות הדבר הזה הוא גם לא סטטי. הוא דבר שהולך ומתחדד ככל שהשנים עוברות ומתפתח באופן כללי אצל בחברה הישראלית ובחברה הערבית בישראל, ואת מציפה בו באמת סוגיה מאוד מאוד גדולה. אני יכולה לומר לך שמבחינתי כיוצרת, אני לא רוצה לדבר בשם ספה, אני יכולה לדבר מבחינתי כיוצרת, הסוגיה הזאת היא לא המנוע שלי כיוצרת שמביא אותי לעסוק בסרט הזה. זה לא מה שעניין אותי כיוצרת, הרבה יותר עניין אותי הסוגיה המגדרית, הסוגיה התרבותית, הסוגיה הקולנועית, זה הרבה יותר הדרייב האישי שלי. כמובן שאי אפשר להתעלם מהסוגיה הזאת, כמובן שהסוגיה הזאת היא לא משהו שניתן להתעלם, ואני בתור, אני אספר לך על סצנה שנשארה לצערי הרב על רצפת חדר העריכה, למרות שהיא סצנה מדהימה, לבד שיכולתי להרוז אותה, לא יודעת לאיפה, נספר לך עליה, כי היא מהממת. נדב. דפה באיזשהו שלב רצתה לבנות בניין חדש, זה כמעט קרה, זה בסוף לא קרה, לא משנה. היא מחפשת מקום אחר, כי המקום שם היה מקום בעייתי מאוד. ואז, בלי קשר, יש קיבוץ שנקרא קיבוץ, פרש לי, תכף אני זכר, קיבוץ לא רחוק מנצרת. קיבוץ ש... הוקם, נדמה לי, עלייה שנייה, קיבוץ חילוני, שתדמיינו עלייה שנייה, החבר'ה עוזבים את אוקראינה, את רוסיה, עוזבים את ההורים, עולים לארץ, לבד, בועטים במסורת ישראל סבא, ומקימים את הקיבוץ. איזה קיבוץ? שכחתי את השם, נו? והרשלה, אשכרה הרשלה, זה השם, שעזב את הוריו ועלה לפה לבד, נהרג באחד הקרבות בשדה עם הפורעים הערבים, ובונים לזכרו בניין גדול שנקרא בית הרשלה, ושם זה בית התרבות של הקיבוץ משנת, לא יודעת מה, 1900, יש שם גם קולנוע,
עם מקרנה גדולה של 35 מילימטר. אבל מה לעשות שאתם יודעים שסטלין מת והקיבוץ התפרק, והקיבוץ כבר לא מצליח להפעיל את המקרנה, והקיבוץ כבר חצי מתפרק, וכבר הבניין הזה הוא כבר פיל לבן באמצע הקיבוץ. ואז מחליטים לעשות הקרנה האחרונה של, של הבניין הזה, ויש ויכוח האם יפעילו אותו, ומחליטים באסיפת, באסיפת קיבוץ לא להפעיל, כאילו לא, לא להפעיל יותר את המקום הזה, ואפילו בשביל המסיבת פרידה מהמקום הזה אין כבר את המקרן, אנחנו לא יודעים להפעיל את המקרן, אנחנו עושים מי ידע להפעיל את המקרן, ואז הם מוצאים שבנצרת יש איזה סינימטק של ערבים שהם עוד, לא, לא כבר החורש, שהם יודעים להפעיל את המקרן, ומתקשרים אליהם שהם יכולים לבוא בערב להפעיל להם את המקרן, אז הם באים ומפעילים להם את המקרן. ואז יש שם איזה ג'ינג'ית אחת בקיבוץ, שהחלום שלה הוא להפעיל את הקפיטריה, כי היא אוהבת לאפות. ואז היא אומרת, תקשיבו, יש לי רעיון מעולה. בואו נעשה קומבינציה שאני אפעיל פה את הקפיטריה, אני אשכנע את הקיבוץ שנפעיל את זה, אתם תפעילו את המקרן, נעשה ביחד, נפעיל את הבית הרשלה הזה ביחד. מה אתם אומרים? יהיה מגניב. אני באה לצלם את הפגישה של ספה עם הג'ינג'ית, איך ביחד הם יפעילו את בית הרשלה מחדש. אני באה לצלם את הפגישה הזאת, ואני אומרת, יא אללה, ההורים שלו נגנבו שהוא עלה לפה, והוא מת פה, הרשלה היקר, אני מצלמת את השלט של בית הרשלה, והג'ינג'ית מנסה לשכנע את ספה שהם יפעילו את המקום הזה ביחד, והג'ינג'ית, אני קולטת איך רק בא לה להפות את העוגיות שלה, וספה מסתכלת, ויש סמיכה כזאת על המקרן, ובודקת את המקרן, והמקרן הוא טוב, וכל המקום מוזנח, והבעיה, אני אגיד לכם מה הבעיה, למה האסיפה לא הסכימה לזה? כי המזגנים שם דפוקים, וצריך להחליף את כל המזגנים, זה 15,000 שקל להחליף את המזגנים, שהסף הקטן עליה, כל המשפחה שלה עובדים בבניין, אני מחליפה שם את המזגנים ב-4,000 שקל, בשנייה היא מחליפה אותם, לא בעיה. היא אומרת, כן, כן, בסדר, אני יכולה לעשות את זה. ואז, והג'ינג'ית כבר נדלקות לעיניים, איך היא תעשה את העוגיות, ואז אני קולטת שיש שם חוסר תקשורת מוחלט, ואני קולטת שהסצנה לא הולכת לשום מקום, ואני צריכה, אתה מבין, רמי, אני צריכה שם סצנה. ואז אני אומרת להם, תגידו, באיזה שפה יוקרנו הסרטים? זה סרטים בעברית או בערבית? למה אני יודעת ששפה, מה שמעניין אותה זה להביא סרטים בערבית ממצרים, והג'ינג'ית חושבת שיש שם רמבו. ושפה אומרת, בטח בערבית. ואני קולטת שהג'ינג'ית נהיית חיוורת. ופתאום היא מדמיינת 300 ערבים נכנסים לקיבוץ לדשא, מה שנקרא אהווה. ופתאום כל הג'ינג'ית השמאלנית שמדמיינת את הדו-קיום, בעצם מדמיינת שספה באה להפעיל את המקרן עם ההוגיות, ברלה שהיא מכינה, אבל היא לא דמיינה גם 300 ערבים וגם לא 100 ערבים נכנסים לדשא. ואז פתאום הפגישה הולכת לדדן, ואז היא פתאום מתחילה לגמגם שהיא צריכה לבדוק עם הקבט. אם זה מסתדר. בקיצור, אתם יודעים שלא קרה מזה כלום. כן. בקיצור, ים, החיים מורכבים. זה על רצפת חדר העריכה. את מבינה איזה דיכאון? תודה. לפני שנורית תגיד לנו כמה דברי סיכום, אני רוצה לספר לכם שהחל מהערב זמין לצפייה הסרט חפיפה של דוקטור איריס זקי, שזכה גם את פרס גרירסון. ואיתו היא פרצה את דרכה הקולנועית, מאז היא עשתה עוד סרט מתנחלת. סרט נפלא, ואתם מוזמנים להיכנס, זה נמצא בדף הבית, פשוט להירשם, לקבל את הלינק, וניפגש פה עם דוקטור איריס זקי ביום חמישי ב-9 בערב. ונורית, איזה כיף, תודה. נורית, איזה כיף שיצא לנו עוד פעם להקרין את הסרט הנהדר הזה, וכמה מילים לסיום, שלך. רמי, אתה גאון, איזה יופי שהמצאת את הדוקו-טיבי הזה. אל תישבר, תמשיך ככה, ואוהבים אותך. תענוג. אז תודה רבה לכולם, נפגש ביום 59. נתראות. תודה רבה לכם. חוויה מדהימה הערב הייתה, באמת. פורים שמח. פורים שמח. תודה רבה. ולהגיד שהסרט הוא הבחירות של הקטעים, שמוצגים בסרט, זה כל כך מרגש, כל כך נוגע, אי אפשר לא ממש להזדהות,
להריץ את האישה הערבייה הזו, שעד שראינו אותה בסרט בכלל לא, לא שמענו, לא, יש לה עומק, זה משהו. רגע, אבל למה את לא אומרת איזה בימוי? למה את רק מדברת עליה? מה איתי? לא, לא, אמרתי בחירות בקטעים, ברור. הקטעים שנבחרו לסרט, זה היה פשוט יוצא מהכלל, ממש נורא מרגש. תודה, תודה לכולם. שיהיה המשך שבוע נעים, ויתראה ביום 59. ביי נורית. ביי רמירה.